מצלמת כבר? כן, כן. נו, אתה יכול לזוז, לנוע בתוך המאהל. לא, אנחנו שמחים לבוא לפיטוסיאדה השלישית פה בחוף אכזיב. כיפאק, אורן! כיפאק! כיפאק! היי! יופי, עכשיו תצלמי אותו, זה היי. ואחר כך נחתור. اللي شفته قبل ما תשמע, הוא אמר לי, יש כמה דקות, ואז אני צריכה לחלק את הדקות האלה לכל מה שיש. מכולם, תרדי למטה, צלמי את האוהלים. הנה, אריאלה הקימה אוהל לתפארת, משפחתי. ולא הכרתם אותי. כן, זה הכל תוצרת סין. כל האוהלים, לאט לאט תעברי עם המצלמה, לאט. הנה פה. יופי, עכשיו תבואי לשם, יש כולתום. היא הייתה הזמרת של הפיקניק. כן.